רולינג. בבוקר, אז משחקים בחדר ואוכלים, ושוב משחקים בטלוויזיה. אתם רואים ממש הגננות צריכות לקבל הרבה כסף בשביל להקפיץ את הילדים. לא, גם למה משחקת לבד בחדר? מי זאת? אי אפשר להביא לבוא תשחקי שבי לקוביות עם... אמא שלך? היא הולכת אחריי. רגע. אל תזיזי את היד, היא כמות. יושבת על הרצפה בשירותים, לא רואה? מתוקן. אז לך לשם, אז תהיה שם, לך לשם. כן. הנה, תלך לשם ואז... לך שם ליד אמא. כשאני איתה בחדר, היא משחקת, כן. אז אני מנסה כזה, אני קמה, היא שקועה שולה בתוך המשחק, היא קמה עם המשחק אחריי, תוך כדי המשחק. היא פשוט רואה בזוויתיים שאני, זה, קמה. היא אומר, קורא שאת יש שינה, או שנתן ישנים, והיא מתעוררת עם בעיה. לא, לא, קצת מהמיטה. מה, היא קוראת לכם מהמיטה? לא, אני הורדנו לקומה אחת במיטה, כי היא כבר הייתה. זוכרת שאמרת שיום אחד ישבתם בעולם בסלון ופתאום עומר הביא? כאילו עלה מהמיטה שהיא עומר ופתאום מספץ לי על הצורה. כן, עומר מאוד יפה מטפל בנוער. ככה דין אליה. איזה פסטה לך יש, ועומר פרושת גדולים. לא רוצה לחטוף לה. נשת לקוס עם צברות. משהו. רואה? צבע כזה יפה. היו במרום נבי בתקופה למים. אני לא... היא מלבישה לך? נמצא מאוד יפה. גם לשנתיים יפות. עד שהגיעה לשבת לידך דקה. תביא. לא, תשב. הכל תשב, נמצא. לא רוצה לשבת. לא, תעזוב את הרכבת עכשיו, תשחק עם למה קודם נתקלתי? מה נתתי לך? תראה, הוא גם אוהב לי קצת, רואה? הוא מסתכל על המצלמה בוא שב עליי. יש לו, אתה עושים לו משהו, יש לו ממש פצע שם. כן, אני יודעת. יש לי פה משפט הזאת. אוי. זהו. לא צייצה. תראה לי מה שנמצא החוזר. רק את הצד הזה רוצה לראות? אני לא נוגעת. איך היה הדג טעים? בסדר, גם לא היה עשוי מספיק לטעמי. אני הכרתי קצת. לא, למון אין. אין עמדות. הסלמון לא נגעתי, כי היה לזה נורא ריח אותו. כן? אתה לא רואה אותך? הנה, עכשיו אתה רואה. הנה, אני תראה לך. גם מוסה ונורית היו? כן. וואה. מוסה ונורית שזה לא נוח. זה מאוד אימא. שב עליי, אבל אל תזוז. אתה לבוא אליי? מה קורה? לא, קרוב. הוא לא כל כך קרוב, זה לא טוב. זה לא טוב. אבל אני לא רואה... בוא לכאן, לפה. לצד הזה כזה. לא תצטלם לך מקרוב. כאן. כן. בוא. שב, אל תזוז. תגיד. שנלך הרבה לסבתא זהבה וגם לסבתא שולה, ואז תהיה לנו שנה טובה. תראי מה, עומר מצטלם, את לא יכולה רואה? לטפסת. עומר מצטלם, תראי. אבא מצלם את עומר. תראו את הראש, אז מה זה שבוע? איזה יפה עומר. שבות השיער שלו. שיסלמו את השערות, לא? יש לו שיער יפה. מה?